עכשיו להצגה הכי טובה בעיר, עדותו של יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד במשפט נתניהו, תיק 1000 המכונה תיק המתנות, כשבמוקד החוק, שכונה חוק מילצ'ן, כשלפיד היה שר האוצר בממשלת נתניהו, אחרי 28 דקות של עדות ראשית, החלה החקירה הנגדית, מהטבות המס ועד לסיגרים, במלון בפריז והשירות הצבאי של לפיד. מיד נהיה כמובן עם הכתבה של יאיר אלטמן, אבל קודם אליך יעקב, עדות שכנראה לפיד היה מוכן לוותר עליה. ברור שהיה מוכן לוותר עליה, אבל כשהוא הלך למשטרה, הוא רצה שהעדות הזו, כי זה חלק ממסע אדיר, לא מנצחים בחירות בקלפי לפי שיטתו של אהרון ברק, לפי שיטתו של שי ניצן, וגם לפי שיטתו של יאיר לפיד. המהלך הזה של יאיר לפיד להליכה למשטרה נועד אך ורק לייצר מצב שבו חילופי השלטון במדינת ישראל יעשו על ידי הפרקליטות, יעשו על ידי מערכת המשפט הישראלית. אני יכול, אחרי שראיתי ושמעתי היום את הדברים של יאיר לפיד, גם הוא האמין, גם הוא קיבל את הרושם, גם הוא קיבל את הידיעה כמעט, שמשפט נתניהו לא יגיע לעולם לכדי משפט בבית משפט, והוא יצטרך להעיד. העדות היום של יאיר לפיד היא עדות של אדם שלא דובר אמת, וזה בלשון המתה שאנחנו מדברים על מי שכיהן עד לא מזמן ראש ממשלה בישראל. עורך הדין פורר, איך אתה התרשמת? תן ככה תובנה לפני שנצלול לפרטים, נראה את הכתבה וגם נשמע את ססי גז. האחת, העדות של לפיד, אני חושב, סייעה לנתניהו יותר מאשר לתביעה, מכיוון שהיא לא הצליחה להוכיח את זה שנתניהו פעל באמצעות לפיד לשנות את החוק. שתי פגישות במסדרון, בדרך אגב, זה לא פגישה, זה לא נועד לקדם חוק. זה גם לא היה סגורים, זה קרה בישיבת ממשלה, במסדרון, בחדרים סגורים. אילו נתניהו היה רוצה לדחוף את החוק הזה קדימה באמצעות שר האוצר לפיד, היה יודע לעשות את זה בצורה הרבה יותר נחרצת ממה שמתואר בעדות של לפיד. אני רוצה להגיד עוד משהו, זה יום עצוב למדינת ישראל, שראש אופוזיציה מעיד בבית משפט נגד ראש ממשלה, על דברים שהראו במערכת הפוליטית, כשהעד היה שר אוצר, היה במערכת הפוליטית, שמסר את העדות במשטרה, כשהוא היה חבר כנסת, כשהוא היה יריב של נתניהו לכל אורך הדרך, ועכשיו הוא הפסיד בבחירות, ועכשיו הפרקליטות שמתנגדת למדיניות הממשלה, מביאה אותו להעיד נגד ראש הממשלה. ואם מסתכלים משפטית עוד חצי דקה על הדברים שהוא אומר, פגישה, חצי פגישה, שתי פגישות חטופות, לא בדיוק זכר איפה, כמו שאמרה כאן מגי קודם, והולך לשורה התחתונה, שגם הוא מספר מה היו מערכת היחסים שלו והקשרים שלו עם מילצ'ן. מה מרוויחה מכל זה הפרקליטות שאמרה שמדובר בעד מפתח? כי בכתב האישום כתוב שהיו שתי פגישות מקצועיות. רק מהעדות של לפיד עולה שזה לא היה פגישות מקצועיות, אלא משהו שהוא אמר לו בדרך אגב, איזה סוג של לצאת ידי חובה, אולי כדי שהוא יוכל להגיד למילצ'ן, כן אמרתי לו. אבל זה לא משהו שנתניהו עשה לפי העדות של לפיד כדי לקדם את החוק ולדחוף אותו קדימה. ויתרה מזו, הוא גם כן קיבל טובות הנאה, אותו יאיר לפיד, ולכן האשמות כלפי בנימין נתניהו מגוחכות. אותם מחיקות גם ביומנים, אותם השחרות, כל מיני דברים שהוא לא נותן להן הסבר, צריך להגיד היום. מה? שהוא לא נותן להן הסבר. הוא לא נותן להן הסבר. על אף אחד מהדברים האלה לא הייתה חקירה נגד יאיר לפיד, על כך איך הוא במערכת יחסים של קבלת טובות הנאה, של חברות. זו הפרת אמונים פר אקסלנס בעניין הזה. לא יודע אם הפרת אמונים, אבל לפחות אפשר לבדוק את זה, לבדוק את כל מערכת היחסים. אני חושב שהפרת אמונים אפשר היה לעשות, אבל אתה עורך דין יותר ממונה. תכף נמשיך לנתח. רגע, ננסה להגיע לעוד כמובן תובנות, אבל מצטרף אלינו עורך הדין, ססי גז, מומחה למשפט פלילי, שלום. ערב טוב. תגיד, זה אולי רק אני, או שזה נשמע כמו יותר עדות הגנה מעדות תביעה של לפיד היום? יהיו כאלה שיגידו כמוך, ויהיו כאלה שיגידו שהוא נתן למדינה את הסחורה שביקשה, כי הוא אישר בקולו שאכן ביבי נתניהו ביקש ממנו פעמיים ואמר לו שזה חוק טוב. מה שהמדינה טוענת... שתי שיחות מזרון הפרט... וחטף זה כל הסיפור, ססי? נכון. אבל למה המדינה בכל זאת התייחסה לעד הזה כעד מפתח, מה שאני לא חושב כך? המדינה אומרת כך, תיק 1000, אחד מהעבירות בו, עצם העובדה שראש הממשלה, שבגלל שהוא קיבל ממנו מתנות, נגוע בניגוד עניינים, אסור לו היה בכלל לפנות ליאיר לפיד ולומר לו שהחוק הוא טוב. אני לא מקבל את הטענה, אבל זה מה שהמדינה אומרת. ובא היום לפיד ואמר, הוא לא ראה בזה דבר חשוב. אני לא ראיתי את העד, את לפיד כעד מפתח, לא יודע למה הכריזו עליו. לדעתי הוא לא עד מהותי. לא זוכר איפה היו אותן שתי פגישות חטופות שלנו, בטח ראית, אגב, בסוף של דבר... הוא גם אומר שכן, הוא נסע חשבון מילצ'ן לפריז, אם נכון, אני לא טועה. נכון, אבל גם לפיד לא ביקש, לא אישר לו את החוק בסוף. זה היה,
זה הדבר שכן צריך גם להגיד את זה ביום כזה. אבל הוא בדק אותו עם אנשי המקצוע שלו בנפרד, ססי. אני אומר לך שבית משפט יצטרך להעיר לו אם יגיע בפסק דין, שגם את זה הוא לא היה צריך לעשות. הוא גם היה בניגוד עניינים לא פחות מראש הממשלה. אבל העובדה שהוא בסוף לא אישר את זה, כנראה הגענה עליו. אם נחזור רגע לעדות שלו... קוראים לזה אולי אכיפה בררנית, לא? כן. כן, זה מה שאני שמעתי. הטענה הכי מרכזית. יש טענה, בשביל זה הוא גם נחקר, על זה שהוא היה ידיד שלו, נעזר בו, כי הטענה של טענה אכיפה בררנית היא טענה רצינית במשפט. למה אני, כראש ממשלה, שהייתי פחות חבר שלו, אתם מאשימים אותי בניגוד בעצם העובדה שרק אמרתי, החוק הוא טוב, והוא, שהתעסק עם החוק, לא עומד לדין. כן, בשורה התחתונה... זו הטענה המרכזית. לאן זה הולך מכאן, אם אפשר ככה לנסות להאריך? לעד הבא. העד הבא הוא העד החשוב. מינצ'ן. העד הבא. זה העד החשוב בכל תיק אלף. הוא העד המרכזי. עדותו של לפיד היום הייתה כדי להגיע לעדותו של מינצ'ן שיאשר את זה. לדעתי, מינצ'ן... או יאיר את הפנס, או יחבא את האור. לא, כנראה זו גם התקווה האחרונה של הפרקליטות, לפחות בשלב הזה, ססי. או במילים אחרות, חכו לעד הבא. כל מה ששמענו עד עכשיו, רגע היה קורא ממנו. כל עד אנחנו חכו לעד הבא, וכך ייגמר המשפט. עורך הדין ססי גז, תודה רבה לך. תודה לכם. כן, תכף כאמור נראה את כל הפרטים מתוך הדיון היום. הערה קצרה שלך רצית תוך כדי הדברים של ססי גז. שני מפסידים במהלך הזה. אחד זה מדינת ישראל, כי מה שראינו פה זה לא דמוקרטיה. אנחנו כל הזמן מלינים על הדמוקרטיה. להביא יושב ראש אופוזיציה להעיד בבית משפט נגד יושב ראש קואליציה, זה לא במקומות דמוקרטיים. שאלה כמה הנזק הפוליטי עולה על התועלת המשפטית. רגע, רגע, רגע. אז זה מדינת ישראל. בכלל, להביא יושב ראש אופוזיציה שיעיד נגד יושב ראש קואליציה. מפסידה אחת זה מדינת ישראל. הוא גם יושב ראש לממשלה, אתה צודק. הדבר השני זה יאיר לפיד, הוא מפסיד, כי כל מי בר דעת שעולה לו דוכן עדים על ידי סנגורים יודע שהוא יקבל מכות, וזה רק היום הראשון, ומה צפוי לו ביום, יומיים הקרובים, אני כפוליטיקאי לא הייתי עולה להעיד. יעקב. המשפט המרכזי זה חכו לעד הבא. בעצם אנחנו רואים פה התרסקות של קווי ההגנה, כל פעם, מי הוא עורך וואלה, זה כבר, לא, זה כבר שכחתי את שמו. אלקלעי. לא? אילן ישועה. אילן ישועה, שקיבל כסף, קיבל 12 או 14 מיליון שקלים, וניר חפץ, וחכו לארי ארו, וחכו לעד המדינה, ולעד המדינה הזה, ולעד המדינה הזה, ותמיד מחכים לעד הבא, אבל אנחנו בתוצאה שמדינת ישראל מסתובבת סביב משפטי נתניהו והתרסקות העדים פעם אחר פעם, ואין מי שדופק על השולחן, ואני אחזור ואגיד, השופטים שלחו את הצדדים לגישור פלילי, כשהיועצת המשפטית מסרבת ללכת לגישור הפלילי, זה בעצם סוג של אמירה, אני לא רוצה לגלגל את תפוח האדמה הזה יותר, או לפתור את הבעיה, לגלגל אותו כמה וכמה שנים. להזכירכם, שי ניצן יצא, מנדלבליט יצא, תפוח האדמה הזה ממשיך להתגלגל, ואנחנו רואים את ההתרסקות פעם אחר פעם, נחכה לעד הבא. אז אתה בדיוק מחבר אותי לפורי עם השאלה הזאת, כי באמת העיניים נשואות לשבוע הבא על העדות של מילצ'ן, כמה באמת זו התקווה האחרונה של הפרקליטות? ואיך השפיע העדות של לפיד היום, איך היא תשפיע ככל שאתה יכול... על כל שרשרת התיקים. בדיוק, על הדברים שמילצ'ן אמור להגיד. אם מילצ'ן יהיה במגננה גדולה, הוא חושש ממדינת ישראל, יש לו את ענייני המס וענייני הכספים שלו, אני לא חושב שהוא מעוניין להעיד בצורה הזאת. אני לא יודע אם הוא זוכר מה היה לפני 10 שנים בכלל. הוא אמר גם, דובר באדם לא בריא, והוא די מבוגר. המחשבה שפתאום על העד הזה יקום ויפול התיק, שהוא בעצמו לא היה מעורב בכלל במתן סיגרים ושמפניה באופן אישי לנתניהו, קשה לי לראות איך משם פתאום תשתנה התמונה. סנדר? תראו, בסופו של דבר, יאיר לפיד עושה נזק, כמו שאמרנו לעצמו, העד הבא, אנחנו כל הזמן מדברים, אנחנו ממתינים לידי התביעה, כי עד עכשיו ראינו רק ידי הגנה. כן, טוב, עוד מעט... שם את זה משפט. עוד מעט נראה את כל הפרטים. יש לנו עוד חצי דקה. ברדוגו, אני רוצה רגע לסכם איתך את התיק הזה נכון לעכשיו, אבל עוד לפני כן אנחנו נראה את הכתבה של יאיר אלטמן היום מבית המשפט. עדות לפיד במשפט נתניהו. הנה. לא בכל יום מתיישב יושב ראש אופוזיציה לעדותו במשפטו של ראש הממשלה. יאיר לפיד מגיע היום לבית המשפט, עולה על הדוכן ומגלה תוך זמן קצר שלא מדובר בטיול. אחרי 28 דקות בלבד של עדות ראשית של עד שהוגדר עד מפתח, מגיעה האמנה העיקרית. עורך הדין עמית חדד, סנגורו של ראש הממשלה, מתייצב מולו ומתחיל לחקור. חדד,
שתי הפניות של נתניהו היו נגיעות אגביות. לפיד, נכון, חדד, אמרת הוא לא עושה שום דבר בעניין. לפיד, התשובה היא כן, חדד, הוא לא עושה עניין, לא דופק על השולחן, לא עושה כלום. לפיד, נכון, חדד, אחרי השיחות הוא לא פונה שוב בנושא, פשוט נעלם. לפיד, נכון, חדד, נתניהו רצה לסמן וי, להגיד מה שאמר ולהמשיך הלאה. לפיד, נכון. ברקע הדברים חוק מילצ'ן לפיד, אז שר האוצר בממשלת נתניהו. מילצ'ן מבקש להעביר חוק שיעריך הטבות במס לתושבים חוזרים. בקשר לשתי הפגישות עם נתניהו, לפיד מסר שתי גרסאות, וחדד מנסה לחדד. אז לא פעמיים בבלפור, כפי שטען במשטרה. עכשיו הגרסה היא פעם בבלפור, ופעם מחוץ לקבינט לפני הדיון. כשהשופט ברא מנסה להבין, משיב לפיד. כבוד השופט, כל הנושא היה שולי בזמן אמיתי, וכשמשהו שולי, קשה לזכור את הפרטים. עורך הדין חדד מאמת את לפיד בקשר למהות הפגישות השוליות, כהגדרתו. לפיד, האמת היא שראש הממשלה דיבר איתי פעמיים על חוק מילצ'ן, וכמה הוא חוק טוב, ולאחר מכן גילינו שהוא מקבל מתנות ממנו. ככה זה כשהאמת מרימה את ראשה המכוער. חדד, זו לא פעם ראשונה שאתה מספר סיפורים שאין בינם לבין המציאות שום קשר. איפה היית בצבא? הסיפור הזה מהספר שלך, שהנחת את המסוק עם השן בהצלבה, לא אמת. והסוגיה עלתה לא מזמן ברעיון שלי לפיד, לפני הבחירות. אבל את יודעת, מדברים על לפני זה, נונמם, שריון, התקף אסתמה, נונמם גרסאות. חזרה לחקירה הנגדית. חוק מילצ'ן חדד עובר לאופן שבו לפיד עצמו ניסה לטפל בסוגיה כשר אוצר, בלי קשר לנתניהו. חדד, אתה לא ראית בעיה שמילצ'ן כחבר פונה אליך? לפיד, נכון, כי לא ראיתי בו חבר, אלא אדם שיש לו רעיון שיעזור למדינת ישראל. חדד, אתה לא ראה בעיה כי הוא פונה בעניין לאומי? לפיד, נכון. השופט ברם, גם אמרת קודם שנתניהו פנה אליך כדי שיוכל להגיד למילצ'ן שפנה אליך. לפיד, בדיוק, זו הייתה התחושה שלי. באחת הפעמים הבודדות שנשאל על החקירה שלו בקשר למילצ'ן, זה מה שלפיד אמר. הנה התזכורת. מה, אתה לא מגלגל אז את ארנון מילצ'ן מכל המדרגות ואומר לו, סליחה, אני גם עבדתי אצלך, אתה גם חבר טוב שלי, אני לא יכול לדבר איתך על זה בכלל. אבל זה מה שקרה. שאלה אם היה ניגוד עניינים. תראי, אני עבדתי לפני 22 שנה אצל מילצ'ן. ועדיין, הלכנו למשרד המשפטים, היה הסדר ניגוד עניינים, עשינו הכל מסודר, יש דבר כזה בעולם. מחר תימשך עדותו של לפיד, סביר להניח שעורך הדין חדד יתמיד בקו החקירה שבחר, שהפעולות של נתניהו מול לפיד בקשר למילצ'ן היו שוליות. ולא פחות חשוב מזה, שלפיד עצמו בזמן אמת לא חשב לרגע שמדובר בניגוד עניינים, גם לא כשהגיע למסור עדות, לפי גרסתו היום. ברקע ימשיכו לככב סיפורי הסיגרים ובתי המלון, ומידת הקרבה בין העד לעד הבא מילצ'ן. כבר היום הודע לפיד שהתארח על חשבון המיליארדר בבית מלון בפריז. ואולי זו לא השורה התחתונה.